האם קרה לכם פעם שרציתם לשחק עם חברים עם המונגס, אבל לא בידי המלא? אז חברים, בשביל זה אני פה. אז היום חברים, אני רוצה להראות לכם איך להתקין את המוד שבו תוכלו לשחק עם 100 אנשים במקום עם 10. כן, חברים, אתם לא מזלבלים, 100 אנשים במקום 10. טוב, אז מה קורה חברים? כאן אליהו פנחסי, אלי יקוף, בואו סרטון חדש ומעניין. והיום חברים, אני רוצה להסביר לכם, כמו שהבנתם, איך להתקין את המוד שייתן לכם אפשרות לשחק עם 100 אנשים בלובי במקום עם 10. וכן חברים, אתם יכולים לשים עד 40 אימפוסטרים, אני לא צוחק, עד 40 אימפוסטורים. אתם באמת יכולים לשחק על 100 אנשים, כמו שאתם רואים כרגע על המסך, אני לא משקר לכם. טוב, אז חברים, לפני שמתחילים אני מזכיר לכם שאני רוצה להגיע ל-1000 מנויים עד השני לשני, ו-1300 מנויים עד השלישי לשלישי. אני אשמח שתירשמו לערוץ אם לא נרשמתם ותעזרו לי להגיע למטרה הזו. ועוד משהו חברים, אתמול על הסרטון או ביום שלישי, לא יודע מתי הסרטון הזה ספציפית יעלה, על הסרטון, והסרטון לפחות עכשיו בזמן שאני מצלם תקוע על 262 צפיות. לא חברים, אין לו באמת 262 צפיות. בכל שעה נתונה הוא עולה ב-100 צפיות, לפחות ככה מראה לי ביוטיוב סטודיו שלי. הסאבים שלי עולים, הלייקים לסרטון עולים, התגובות לסרטון עולות, אבל כתוב לכם 262 שזה באג מוזר שאני לא יודעת את התשובה אליו. שאלתי הרבה יוטוברים כמו קייסר אונן, ג'י, מיטל ומלא, והם ענו לי, כמו שאתם אומרים, אני יכול להראות לכם על המסך, הם אמרו שזה הגיוני, זה יכול לקרות וזה אמור להסתדר תוך שבוע. אז חברים, בלי לחפור הרבה, בואו נתחיל. טוב, אז מה שאתם צריכים לעשות בעצם, אני אשלח לכם קישור הפעם למדיה פייר ולא לגיטאב, כן? הפעם זה למדיה פייר ולא לגיטאב, אבל סבבה. אז אנחנו מורידים, וכמו שאתם רואים זה יורד לנו, סבבה? אז זה ירד, לוקח לזה דקה, זה באמת מהיר, אז בואו נחכה. טוב, אז חברים, זה יגמור כל רגע לרדת, לבינתיים אנחנו נפתח תיקייה חדשה במחשב. בשביל לא לבלבל אתכם, כי הסרטון הקודם בלבל אתכם, אז הפעם אני פשוט אפתח תיקייה חדשה. מי שרוצה, אני יצרתי לי תיקייה שאני קורא לה המונגס מודים, ושם יש את כל המודים שיש לי על המחשב, שמה. אז אני פשוט אכנס לשולחן העבודה, אעשה תיקייה חדשה, ואני אקרא לה 100 אנשים מוד. עכשיו אני אכנס לתוך התיקייה הזאת, כמו שאתם רואים, ואנחנו נפתח את הזיפ שכבר ירד, אוקיי? אנחנו נסגור את זה, ואנחנו לא נחלץ. לא חברים, אנחנו לא נחלץ. אנחנו ניכנס לתיקייה הזאת בתוך הזיפ, כן כן, בתוך הזיפ, ונפתח את הזיפ הראשון, אוקיי? עכשיו הוא פתח לנו עוד זיפ, אני מצטער שזה כל פעם מתבלבל כי יש לי שתי מסכים, אז זה כל פעם נפתח במסך השני. אז מה שאתם עושים, כמו שאתם רואים, זה פתח לכם, לחצתם על זה וזה פתח לכם את זה. אז אתם בוחרים את כל זה וגוררים את זה לכאן, מעתיקים, יופי, העתיק. עכשיו, בזיפ הבא, מה שאתם צריכים לעשות זה לסגור את זה, לפתוח את זה, ולפתוח את הזיפ השני, וגם אותו אתם צריכים לחלץ לפה. עכשיו זה אמור לשאול אתכם האם אתם רוצים להחליף את הקבצים, תלחצו על החלף את הקבצים ביעד, וכמו שאומרים חברים, זה החליף לי את הקבצים, לא יודע אם שמתם לב או שמתם לב, זה החליף. טוב, אז אחרי שחילסנו לפה את הכל, אנחנו עכשיו ניכנס לקומון שלנו, שהוא נמצא בתוך דיסק מקומי סינק, פרוגרם פיילס כפול 86, סטים, סטים אפס, כל זה, שם זה נמצא, מי שלא יודע שירוץ הסרטון של השריף, שם אני הסברתי על זה. אז אתם נכנסים פה לתיקייה הזאת שנקראת המונגס בתוך הקומון שלכם, מקטינים אותה, מקטינים גם את זה, שיהיה בעצם ככה. עכשיו כשאתם רוצים לבחור את הכל מכאן, לא לגרור אותו, כמו תמיד, להעתיק ולהדביק. עכשיו ילדים אומרים לי, למה אתה לא עושה קונטרול C, קונטרול V? אני בדרך כלל עושה קונטרול C, קונטרול V, אבל אני רוצה שתראו מה אני עושה, אז אני לוחץ על העתק כדי שתראו על המסך. ועכשיו חברים, אנחנו נפתח את המונגס, ולא, זה עוד לא יהיה מוכן, כי כמובן, כמו שאתם יודעים, זה בטוח לא יהיה מוכן עדיין, אז תחכו קצת. טוב, אז חברים, זה פתח לנו את המונגס, וזה מה שאתם אמורים לראות למעלה. גם זה יכול להיות לכם. עכשיו שימו לב, חברים. אתם לוחצים על אונליין, ומה שאתם עושים, אתם לוחצים פה, במקום שזה יהיה על מה שזה לא יהיה, אתם חייבים לבחור, תראו, זה צריך לעשות לכם את זה, או לא משנה מה זה יעשה לכם, תפתחו ותלחצו על זה עוד פעם. על הצ'יפ YT Public. אתם רואים שזה מסומן בלבן, וקודם זה לא היה מסומן. עכשיו תלחצו על Create Game. וכמו שאתם רואים אצלי, זה על 100 אנשים. עצרו, חברים, אני יודע, זה לא על 100 אנשים אצלכם. אומייגאד. תקשיבו מה אתם עושים. טוב, אז חברים, תקשיבו, אצלי זה כבר על 100, אני רוצה לדבר לכם מה אתם צריכים לעשות, כדי שזה גם אצלכם זה יהיה על 100. נכון, זה מראה לכם עכשיו על 10, אז אני אסביר לכם מה אתם עושים. אתם פותחים את זה, וכן, זה לא מראה לכם שום בוט, זה אני התקטעתי פה מקודם עם הבוט, אל תתייחסו לזה, זה לא יראה לכם את זה. מה אתם צריכים לעשות זה לעשות סלש ו-L. אוקיי? ואז זה מראה לכם שכתבתם את זה. ואז אתם צריכים לעשות סלש גיים
options, ואז זה מראה לכם את כל זה. אתם יכולים בעצם לשנות פה את כל ההגדרות של המשחק, גם את האימפוסטרים, את הראייה, את הכל. אנחנו רוצים לשנות את המקס פלייר, אז אני אעשה שלס ויכתוב game options, אוקיי? game options, ואז אני אכתוב מקס פלייר בלי רווח. רווח, ואז אני אכתוב את המספר שאני רוצה, שבמקרה שלנו זה 100, אתם יכולים לשים גם אחד בתוך 99, אחד בתוך 98, אנחנו נשים על 100, שזה הכי הרבה, נשלח send, וכמו שאתם רואים, game options have been updated. עכשיו, וואו, אומייגאד, זה עדיין לא שינה לי, אליהו, זה לא עובד, לא, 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 חברים, עצרו, תירגעו, פה עד סוף הסרטון, תבינו. עכשיו אתם צריכים בעצם לצאת מהצ'אט הזה, לעשות leave game back exit, ממש לסגור את האמונגאס, ולפתוח את זה מחדש, וחברים, זה אמור לעבוד לכם. כמו שזה עבד לי, ככה זה עבד לי. אני לא עובד עליכם, ככה זה עבד לי. מה אתם חושבים? אז איך זה יעבוד? מה זה עריכה? מה אני? קוסם עריכתי. לא, עוד לא. אני עוד לא קוסם עריכתי. מי שרוצה עריכות שתבוא לי בפרטי בדיסקורד. מה? לא, לא. כן, אז בקיצור חברים, אתם תיכנסו לאונליין בקריאייט גיים, וכמו שאתם רואים, יש לכם פה חדר עם 100 אנשים, עם פוסטרים, אל תתייחסו לזה. עכשיו, כמו שאתם רואים, גם בפאבליק זה עובד, וכמו שאתם רואים, אין הרבה לובים בפאבליק, כי אין באמת הרבה אנשים שמשחקים במוד הזה. בכל זאת, כל לובי זה עד 100 אנשים, זה אומר שברגע שיש פה 10 לובים, זה אומר שיש 1,000 אנשים, שנדיר שזה קורה. אז אני אכנס לפה נגד, כמו שאתם רואים, זה עובד. טוב, אז חברים, זה היה הסרטון היום, הוא היה קצת ארוך, אני אשמח שתתנו בלייק, תירשמו לערוץ, כי אני רוצה להגיע ל-1,000 מנויים עד השני לשני, 1,300 מנויים עד השלישי לשלישי. אני משקיע פה, עלו השבוע 3 סרטונים. כן. עלו השבוע 3 סרטונים. אז חברים, אני אשמח שתירשמו לערוץ, ואם יש לכם משהו, בעיה, כל דבר, תכתבו לי בתגובות, מודים שאתם רוצים בתגובות, ועד הפעם הבאה, יאללה ביי.